טוב, אז שלום לכולם, ברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור בין מחאה ולמידה. איך מדמיינים עתיד מתוך ייאוש, מתוך אלימות איומה ובלתי נתפסת ומתוך השמדה? תשובות לשאלות האלה אנחנו לא כל כך יודעות, אבל את השבוע ה-11 של עיניים על עזה אנחנו נחתום היום עם דוקטור רולה ארדל, מנהלת משותפת של ארץ לכולם, שתי מדינות מולדת אחת, שהוא ארגון פוליטי משותף פלסטיני-ישראלי. והיא תנסה לדבר איתנו על עתיד שכזה. הכותרת שהיא נתנה להרצאה היא עזה וחלום המדינה הפלסטינית. רולה תדבר במשך 8 דקות ואחר כך נשאיר זמן לדיון קצר. אני מזכירה שמי שרוצה לשאול שאלה יכולה לעשות את זה דרך הצ'אט. שלום רולה, מרחבה ותודה רבה שבאת אלינו לדבר איתנו היום. הבמה שלך. מרחבה, שלום לכולם, שלום איילת ותודה רבה על ההזמנה. ואני אחזור על מה שאמרתי לך לפני שהתחלנו. זאת אחת הפעמים שאני לא יודעת מה להגיד, למרות שאני מדברת הרבה וכל הזמן ובכמה שפות ועל המצב, גם לפני השביעי לאוקטובר וגם והמלחמה וגם אחרי, אבל אני באמת לא יודעת מה להגיד מכמה סיבות. אחת הסיבות היא אישית ואני אשתף בה, שאני חזרתי בשבועות האחרונים להיות ברמות של חרדה ופחד שהם מאוד דומים לשבועות הראשונים של תחילת אני אשתמש במילה מלחמה על עזה, למרות שאני לא אוהבת את ההמשגה הזאת, גם מלחמה וגם עזה, ואולי נדבר על זה בהמשך. והסיבה השנייה היא כארץ לכולם וכאחת שמנסה לשכנע את הפלסטינים ואת הישראלים ואת כל העולם בחזון הפוליטי הזה. ארץ לכולם והחזון הפוליטי שלה לא יכול לדמיין עתיד בלי עזה. ולמה אני אומרת שזה מקשה? זה מקשה כי אני רואה שהתוכנית של הממשלה הנוכחית לגבי עזה היא אותה תוכנית שידענו שתתממש, אני לפחות, ואמרתי את זה והתראיינתי על זה, כבר בשביעי ובשמיני לאוקטובר, שעזה לא תהיה עזה. ופרויקט ההשמדה של עזה, ואני אתעקש הפעם על המילה השמדה, למרות הקושי בשימוש במילה הזאת, הוא מאוד נוכח. יש שם השמדה סיסטמטית של הנפש האנושית הפלסטינית ושל התשתיות ושל החיים ושל המודרנה ושל התכנות חיים אנושיים מודרניים בעתיד. ומה שאני מבינה מהתבוננות בכל מה שקורה ובכל ההצהרות ובכל התחקירים והדוחות הבינלאומיים וגם מתוך היכרות מאוד עמוקה כאחת שלימדה על ישראל ועל הציונות ועל השינויים שמתרחשים בחברה ובפוליטיקה הישראלית וגם הפלסטינית במשך שנים רבות באקדמיה הפלסטינית והגרמנית. אנחנו מכירים את האידיאולוגיה שמנחה ומעצבת את המדיניות של הממשלה הנוכחית בישראל, שהיא לא התעצבה ונבנתה עכשיו בשנתיים שלוש האחרונות. השורשים שלה מאוד עמוקים בהרבה מקורות פוליטיים, אידיאולוגיים, דתיים אפילו, של האנשים ושל הקבוצות שמרכיבים את הקואליציה עכשיו, אבל אין לנו זמן להיכנס לזה. אז בגלל כל זה, אי אפשר לדמיין עתיד משותף, וגם העתיד שאני
חולמת עליו, עובדת עליו עם רבים אחרים טובים בארץ לכולם. הוא מבוסס על שתי מדינות, בעיקר שתי מדינות. כמובן שתי מדינות וקונפדרציה ופרדיגמה שונה לשתי המדינות, שהיא לא הפרדיגמה של ההפרדה, אלא פרדיגמה של שותפות וחיים ביחד והכרה בדו-לאומיות והכרה בשוויון אינדיבידואלי וקולקטיבי ופיוס, אבל בסופו של יום היא מבוססת על שתי מדינות. והמדינה הפלסטינית שאנחנו מדמיינים היא מדינה בגבולות 67. לא כי אנחנו אוהבים את הגבולות של 67, אבל כי אלה הגבולות המוסכמים לפחות ברמה גם הבינלאומית. אבל הגבולות יהיו גבולות מאוד נושמים, אני אגיד, וגמישים. אתם יכולים לקרוא על ארץ לכולם, אין לנו זמן להיכנס לזה, אולי במסגרת השאלות. עכשיו, אם אין לנו את עזה, ואם אנחנו הולכים לטיהור אתני בעזה, וזה לא חייב להיות באופן מסיבי ובבת אחת, וזה לא חייב להיות גם תחת הדמיון הפוליטי המאוד מפותח שאני חייבת להגיד של טראמפ ואחרים, לפחות איך שקראנו על התוכניות שלהם, וגם הדמיון הפוליטי של חלקים מהממשלה בישראל. זה יכול גם ליצור עכשיו מצב של סטטוס קוו שאין בו הסדר מדיני ואין בו שלום, ויש בו המשך של סוג מסוים של מלחמה, ואז הטיהור האתני יתרחש. הנקודה האחרונה שאני רוצה להגיד, שהפרויקט הזה הוא לא רק בעזה. אני במקרה מתגוררת בשנים האחרונות בגדה, ברמאללה. ורואה גם בעיניים מה קורה, לא רק קוראת על זה ולא רק שומעת, אני מדברת עם אנשים, ואני רואה מה קורה. והפרויקט הוא דומה שונה כמובן. ואנחנו שומעים גם מה הממשלה מתכננת. עכשיו, איך בכל זאת ממשיכים לדמיין עתיד? בקצרה מרובה. צריך לחשוב ביחד איך עוצרים את ההשמדה בעזה ואת פרויקט הגירוש והסיפוח והפרויקט הכולל של אני מכנה אותו השמדת ומניעת המשך הקיום הקולקטיבי הלאומי הפלסטיני, ובסופו של יום מניעת הקמת מדינה פלסטינית. זה מה שאנחנו צריכים לחשוב עליו כולנו ביחד. מהם הדרכים והאסטרטגיה שלנו למנוע את מה שדיברתי עליו בשמונה הדקות הקודמות. והשאלה השנייה היא, אם אנחנו מצליחים למנוע את זה, איך אנחנו ביחד כפלסטינים וישראלים יהודים במולדת הזאת, במקום הזה, בין הירדן לים, מצליחים גם לחזור לדבר ביחד ולהסכים על עתיד משותף. ואיזה עתיד משותף. תודה רבה. תודה לך, רולה, על הדברים הנכוחים האלה. אני רוצה להתחיל ולשאול, לפני שיש פה כבר שאלות, אבל אני רציתי לשאול, האם יש בעינייך קשר בין שתי השאלות שאת שואלת? זאת אומרת, בין המאבק להפסיק את ההשמדה עם היכולת לחזור ולדבר? זאת אומרת, האם הדברים האלה קשורים אחד בשני? כן, כמובן. תשמעי, אני חושבת אני לא רוצה להיתמם ולהגיד שזה אפשרי.
אני חושבת שמה שקרה מאז השביעי לאוקטובר שינה את כולנו, ועדיין מעצב את כולנו, ברמה האינדיבידואלית וגם ברמה הקולקטיבית. ואני לא טוענת ולא מדמיינת שזה יהיה קל. באופן האינדיבידואלי אנחנו עדיין מדברות אחת עם השנייה, פה ושם, אבל מה שקורה מאז אוקטובר 2023 זה לא עוד סבב של אלימות, של הפגנת כוח בין שני הצדדים. זה אירוע היסטורי מכונן, ואני כפלסטינית, ואני שומעת את זה מהרבה פלסטינים אחרים, אנחנו חווים את 48 שוב. ואני לא יודעת אם אחר כך בעשורים הבאים יהיה לנו יותר קל כפלסטינים לקום מהאסון הזה מאשר ב-48. אני באמת עוד לא יודעת את התשובה לשאלה הזאת, כי כל התנאים הם שונים, גם התנאים של הלאומיות הפלסטינית הם שונים, התנאים והקונטקסט האזורי, הבינלאומי, הישראלי. אבל מצד שני אני גם נזכרת בקונפליקטים ומלחמות אחרות בעולם שקראנו עליהם ולימדנו אותם, ואנשים מתאוששים, לוקח להם הרבה זמן. ואת יודעת מה? אני לפעמים גם אומרת לאחרונה, אולי לא צריך אפילו לשכוח ולסלוח. אני אומרת שאני לא עסוקה בזה, ולא רוצה להיות עסוקה בזה, אני רוצה לשרוד, ואני רוצה שכולם ישרדו, ואולי נלמד אחר כך, אחרי דור, שניים, לסלוח ולעבד את מה שקרה. אולי יש כאן שאלה, שואל דוד, אם את יכולה בכל זאת להגיד אולי כן קצת על החזון של ארץ משותפת, ועמליה ממשיכה ואומרת שבתוך הייאוש והבעתה, שאולי זה גם משהו שהוא של כולנו, או לפחות כל מי שכאן, צריך לזכור שהקול של ארץ לכולם בפני עצמו הוא ממש ממש חשוב, אז אם תוכלי לספר לנו קצת על החזון שלכם. כן, תודה על השאלות. הוא לא רק חשוב, הוא מאוד מבוקש. ואני אומרת הרבה פעמים שמה שקורה בתוך ארץ לכולם מסוף 2023 הוא האנטיתזה למה שקורה במציאות. אנחנו גדלות בממדים מטאוריים מכל הבחינות, והרבה גם ברמה הבינלאומית, אבל גם בישראל ובפלסטין, ואני יכולה גם להסביר למה. אולי נגיד בקצרה, כל הקהילה הבינלאומית עדיין מדברת על שתי מדינות, והאטרקציה שלהם אלינו היא לא רק בגלל שאנחנו מעניינות ומקצועיות ועובדות קשה ומפתחות את החזון כל הזמן ומחוברות למציאות, ולא רק בגלל שהחזון הזה הוא תוצר של ישראלים ופלסטינים ולא משהו שמיובא מבחוץ או שנוצר על ידי צד אחד. בגלל שאנחנו מגישות לקהילה הבינלאומית מודל אחר, יותר ריאלי, יותר מחובר למציאות, מתמודד עם הבעיות של שתי המדינות הקלאסי, שכולם יודעים עליהם, וזה נותן להם קצת יותר קרדיביליטי בפני עצמם, כשהם מדברים עדיין על שתי מדינות. הקושי היחידי בלדמיין או קצת לעכל את החזון של ארץ לכולם בימים אלה, הוא הנושא של גבולות פתוחים והנושא של כן שותפות במקום הפרדה מול כל הרגשות הקשים והאלימות והגזענות וההרס הקיים. ואנחנו אומרות זה לא יקרה בשנה אחת ובחודש אחד. המודל שלנו
יכול גם להיות מתורגם למציאות באופן הדרגתי, אבל כשאנחנו יודעים שאנחנו רוצים להגיע לשם. כי אי אפשר בלי לדעת, אנחנו לא יכולים להמשיך בלי היכולת גם לדמיין את העתיד, ומהעתיד הזה גם להתחיל לעצב את הצעדים שלנו אחורה, של איפה מתחילים היום ובעוד שנה ובעוד 30 שנים. וגם בגלל אחת הבעיות של שתי המדינות הקלאסי ושל תהליך אוסלו ותהליכי השלום השונים שהיו עד לפני 20-25 שנים, שלא הייתה בהם כוונה למדינה פלסטינית, עצמאית, ריבונית. ואני יודעת שהפלסטינים לא יוותרו אף פעם על מדינה פלסטינית. אז צריך לקחת את זה בחשבון. וארץ לכולם, לא ארץ משותפת, בעצם קודם כל מכירה במציאות הדו-לאומית, מדברת על עקרונות מאוד ברורים של הכרה ושל פיוס, אבל גם על החיבור של שני העמים, הישראלי, היהודי וגם הפלסטיני למולדת הזאת, והזכות של שני העמים לתבוע את הזכות להגדרה עצמית בצורת מדינה במקום הזה. ומשם, מהעקרונות האלה, בנינו בעצם את המודל שגם מכיר במציאות שלא יכולה להיות מבוססת על הפרדה. הם שם ואנחנו פה, או ההפך. כי המציאות שלנו היא בעצם כבר נהייתה כל כך מחוברת, כי אנחנו חיים במרחב מאוד מוגבל וקטן, לא רק כי הפרדה היא משהו גזעני ולא מורלי, כי בעצם אי אפשר להפריד. מי יכול לדמיין למשל להפריד את ירושלים המזרחית והמערבית? מי יכול לדמיין שאנחנו לא נהיה כל הזמן שותפים לאותם משאבים טבעיים, לאותם אתגרים, לאותה כלכלה? אני אזרחית ישראל, אבל אני פלסטינית, ויש כמוני עוד 1,800,000. אנחנו משתמשים באותם כבישים, ועוד ועוד ועוד. אז צריך לבנות, בנוסף לשתי המדינות, גם מענה לחיבור הזה. ואחרונה ברשותך איילת, שבחזון שלנו או במודל שלנו אנחנו גם מנסים לתת תשובות שמבססות על מחקר שקשור לישראלים ולפלסטינים, אבל גם על מחקר השוואתי עם קונפליקטים אחרים בעולם, לסוגיות הקשות שלא רצו ולא התעקשו לפתור או במהלכי משא ומתן קודמים, שהם סוגיית ההתנחלויות והמתנחלים, סוגיית ירושלים, סוגיית הפליטים וזכות השיבה של הפלסטינים, וכמובן סוגיית או מעמד האזרחים הפלסטינים במדינת ישראל. אז רולה, אז בדיוק בעניין הזה אני רוצה שבדיוק שתמשיכי להסביר, כי אני חושבת שאת מעלה מאוד יפה את הסוגיות, אבל בוא נוסיף עוד כמה דברים פה לדבר הזה. שואלת רחל, מה עם חזון, כאילו על שאלת השיבה בעצם, מה עם חזון ובהקשר של עזה, לאפשר למשל לפלסטינים בעזה לחזור, אפילו כפתרון זמני למקומות שבאו מהם ב-48, שבדיוק המעבר שלהם לשם יצרה את הרצועה שבאמת התחילה מאז להתגלגל ממשבר למשבר ומקטסטרופה הומניטרית אחת לזאתי שאנחנו רואים היום. אני לא בטוחה שהבנתי את השאלה. אני חושבת שהיא שואלת, היא אומרת, מה עם שאלת השיבה? של הפלסטינים?
בדיוק, השיבה של הפלסטינים, ופה ספציפית העזתים, זאת אומרת כן. העזתים שחלקם הגדול הגיעו מ-48, ואולי יש עכשיו פתרון לשיקום, זה לאפשר להם לחזור אפילו באופן זמנית ל-48. אז אני בתחילת המלחמה כתבתי עם אחד הקולגות שלי מאמר והתפרסם בשיחה מקומית, והצעתי שאם ישראל, כן, הממשלה בישראל, לא כל ישראל, מתכוונת כן רק להילחם בחמאס, אז היא יכולה להציע לעזתים להיות בנגב בתקופה הזאת. אבל ברור לי שהעניין הוא לא לדאוג לעזתים. אני חושבת שכמה שפחות פלסטינים בכל המרחב, עזתים, פלסטינים מהגדה, פלסטינים אזרחי ישראל, זה יותר טוב לממשלה הנוכחית בישראל. לא צריך לחזור על זה כל הזמן. הנקודה השנייה, הפלסטינים למדו מ-48, ורוב הפלסטינים לא רוצים להיות שותפים ולא רוצים להיכנע ולצאת. לא מעזה ולא מהגדה ולא מישראל. כי הם מבינים שאם יוצאים, החזרה היא תהיה סגורה בפניהם לפלסטין. אבל אני גם לא יכולה, כשאני לא יכולה להציע לעזתים הגנה מהרג, גם לצפות מהם להמשיך to resist ולהיות בעזה. וזה החשש שלי, שבאיזשהו שלב גם העזתים יתייאשו ויצאו אם תיפתח להם ההזדמנות הכי קטנה לעזוב. אני אגיד עוד שתי מילים על זכות השיבה. זכות השיבה היא זכות אינדיבידואלית מובטחת לכל פלסטיני, לפי האמנות הבינלאומיות. ואי אפשר לדבר על פתרון לסוגיה הפלסטינית בלי להזכיר את זכות השיבה. אחת הבעיות של אוסלו, אגב, אורה, בקצרה, אני רק אגיד שאנחנו כבר אחרי הזמן, אז אם אפשר כן, בדקה לסגור. בקצרה. אחת הבעיות של אוסלו שהיא צמצמה את גבולות העם הפלסטיני לאלה שחיים תחת שטחי הרשות הפלסטינית. ואנחנו לא חוזרים על הטעות הזאת, ולא רק בגלל שזכות השיבה היא דבר חשוב. אבל רוב הפליטים הפלסטינים זקוקים להכרה, והכרה היא אחד האלמנטים החשובים והערכים החשובים של החזון שלנו. ורוב הפליטים הפלסטינים לא ירוצו לממש את זכות השיבה שלהם, כמו שמיליונים של יהודים לא מימשו ולא יממשו את הזכות שלהם המובטחת להם בחוק הישראלי להיות אזרחים בישראל. אבל צריך להכיר, לתת להם, למי שרוצה, את האפשרות לחזור, וכמובן שבכל משא ומתן אי אפשר להשאיר את הנושאים האלה פתוחים. אני די בטוחה, כמו שאנחנו יודעים על אינפורמציה שיצאה ממסעים ומתנים קודמים, שהייתה שיחה או היו שיחות על אפילו מספרים של פליטים שיוכלו לחזור, והם יחזרו, לפי החזון שלנו, הם יחזרו להיות אוטומטית אזרחים במדינת פלסטין, אבל יכולים, כמו באיחוד האירופאי, תחת נסיבות מסוימות, לפי הוראות, חוקים מסוימים, גם להיות בתוך ישראל, לעבוד אולי שם, להשכיר בית וכולי, כדי גם להבטיח את החזרה לא רק לשטחי מדינת פלסטין. כאילו אנחנו יודעות שהחזון שלנו לא נותן לפלסטיני צדק, ואני לא חושבת שיש צדק מוחלט, ואף פתרון לא ייתן לפלסטיני צדק מוחלט, אבל קצת צדק שיכול לתקן את העוול שקרה, זה מה שאנחנו שואפים אליו.
אולה, תודה רבה, יש עוד הרבה על מה לדבר, אבל בינתיים, כמו שאת אומרת, יש לנו עוד דבר אחד, משימה אחת, וזה להפסיק את ההשמדה, ולדאוג שזה ייגמר כבר, כדי שנוכל להתחיל הלאה. אז תודה רבה באמת שבאת איתנו, ותודה לך ולכם על כל העבודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת סוף השבוע הקבועה שלנו, אנחנו ניפגש כאן בשבוע הבא, בין השאר עם נועם שוסטר אליאסי, עם איית סלם, עם פרופסור דוד הראל ועם עורכת דין נועה לוי. אז להתראות ביום ראשון בשעה 2. שוב תודה רולה. תודה רבה.